כמה פעמים אמרו לך שאת לא מספיק טובה? כמה פעמים אמרו לך שאת חלשה מדי? כמה פעמים לא העריכו אותך, זלזלו בך? כמה פעמים שפטו אותך, ביקרו אותך? כמה פעמים דחקו אותך לפינה? רק בגלל שאת ילדה, נערה או אישה. אולי הגיע הזמן להחליט שמספיק. מספיק לתת לאנשים להגיד לך מה את ומה את רוצה להיות, לעשות. רק את יודעת מה טוב לך, הכוח הוא בידיים שלך. תתחילי לעשות, לשנות, לתת, לאהוב, לאהוב את עצמך. מספיק לשפוט ולבקר את עצמך. יש מספיק אנשים שיעשו את זה במקומך. תהיי פשוט את, מה שתמיד חלמת להיות. תלכי על החלומות שלך, השאיפות שלך, הדעות שלך. תהיי כנה עם עצמך, עם העולם. תני לעצמך לגלות את העוצמה שלך.